מה קורה חברים, כאן אנטר פנדה, והיום אנחנו עומדים לשחק בקסטל קראשרס פרק 2. כן, אז אני שיחקתי טיפה, סיימתי את המשחק והייתה לי את הפדיחה הזאת בסרטון הקודם של פרק 1. אז כן, אני השגתי אותו בסרטון הראשון אם אני טועה. אני השגתי אותו, אני לא זוכר מתי, אבל אני השגתי אותו. אותו אני השגתי לא מזמן, אותו אני גם השגתי לא מזמן, ואותו המשיגים שמסיימים משחק עם האדום. ועם האדום אני די סיימתי את המשחק. אתם יכולים לראות ליד ה-X יש לבל 44, ובחץ למעלה יש גולגולת, שזה אומר שאני סיימתי את המשחק. אז אני רוצה לשחק איתו. כן, אני רוצה לשחק איתו מתוך 4 החדשים. שלושת החדשים. אני רוצה לשחק איתו. אז יאללה. ובואו נתחיל. אוקיי, אנחנו צריכים אינטרו. בסוף האינטרו שאנחנו אלינו לא יוצא לנו טוב, אז אנחנו לא לוקחים אותו. וואו. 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 כן, אני יודע כאן את הכל. הנה חיה. כלב. אגסון. וואו. ואין פייסקם. אני לא יודע אם יש, כאילו. וואו. לא יודע אם יש פייסקם או אין, פשוט אין לי כוח לדעת. וגם לבדוק, אז לא יודע מה הכלב עושה בדיוק. כן, גם זה נשק. אז ככל נראה זה לא נותן לי לקחת אותו, כי כבר יש לי אותו. כן, יש לי המון דברים. בגלל זה בהתחלה אני התחלתי עם שוול. היי, בננות. אז כן, אנחנו נעשה את זה כמו בסרטון הקודם. אני אהרוג את הבוס הראשון ונעצור לפרק 2. הפדיחה שהייתה לי בסרטון הקודם, לכל מי ששם לב או לא, בבקשה תעשו לנו סאב, אנחנו ממש חייבים את זה. את הסגולה הזאת משטחים לה את הפנים, אני לא אומר למה, אתם תראו בסוף הסדרה. וואו. טוב, זאת הייתה חתיכת מכה. היי, סטייק. חייזרוני. אני אוהב את החייזר, לא יודע למה. להרביץ. אז כן, את השחקן הזה אני כבר השגתי, אז זה לא יראה איך משיגים אותו. אני פשוט אסביר את זה תוך כדי המשחק. אז בואו נערוך כאן את זה. זה יהפוך לחנות. בואו ניקח קצת כסף. Show me the money!
אני... הנה! לא אוהבת אחר הזאת. וואו, מה זה כאן? היי, מצפן. וואו, השגתי! כאן יש לי מלא את כל החיות שאני השגתי. וואלה, אז בוא נבדוק. דיג פסטר, זה כדי שאני אחצוב יותר מהר. יאונו, עכשיו התבלבלתי לגמרי. אני יודע כבר איזה חיה אני רוצה. וואו, אז זה איזה שם? לא, אני רוצה את החיה הזאת, כן. אתם תראו עוד מעט למה. וואלה, אני רציתי לראות גם מה החיה הזאת עושה. אני לא רוצה לקחת חיה יותר מדי OP כדי שאני לא... דפנס לא רוצה. וואו. וואו, מה זה? טוב, לא יודע. וואו, מה החתול עושה? מה החתולונצ'יק הקטונצ'יק הזה עושה? פיינד, טוב נו יאללה, אני אשאל אותו. מה החתול הזה, כי הוא נראה חמודי. כן, אז בתוך הצפרדע הזאתי יש את כל הנשקים שאני השגתי בכל המשחק. אני גם את זה ממש לא יודע למה אני השגתי את זה. יש גם את זה וגם את זה. וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה, וגם את זה. נראה לי אני... בא לי... זה לא מסכים לי לקחת! לא הוגן. וואו, גאד. הבגן שלו נראה כמו רימון. מלא. לא יכול, לא יכול, לא יכול. לא יכול, לא יכול, לא יכול. אפילו את זה לא יכול. לא מאמין. טוב. איך אנחנו יוצאים מכאן? הנה. אז יאללה, בואו נלך לכאן. לבל 2. אבל לא ידעתי שהכוח שלי עד כדי כך כאילו חזק. יש לי עוד חברים שמשחקים בזה, אולי בהמשך הם יהיו גם בסדרה? לא, אבל למה אני נלחם לבד? למה עזבת אותי? אומייגאד. החייזר הזה לא נראה כמו חייזר, הוא נראה יותר כמו דבורה. למה הם מציעים מטבעות עדיין? יש דברים שאני עדיין לא מבין למרות שאני סיימתי איתם את המשחק. וואו, רק שנייה אחת אנחנו חוזרים. אוקיי, אז חזרנו חברים. הנה, זה האחד החדש שאני השגתי. השגתי אותו ממש לפני כמה דקות. אני אעשה בהמשך גם איך אני משיג עוד כמה שחקנים, כאילו גם את הברבריאנים האלה. אז ככה, אני רוצה לסיים את המשחק עם כמה שחקנים, כן.
נכון, עם כמה שחקנים כדי להשיג את השחקן הוורוד, שלזה ייקח די מלא זמן. אז כן, נראה לי שאני אדלג על כמה שחקנים כדי שהסדרה הזאת לא תהיה יותר מדי ארוכה, עם 100 ומשהו פרקים, לא יודע. אז אני אעשה את הסדרה לא הכי ארוכה בעולם. אולי אני גם אדלג על שחקנים, כפי שאמרתי כבר. נראה לי אחרי השלב הזה אנחנו נסיים את הסרטון. או שאולי אחרי שאני הורג את הדיף המעצבן הזה. הנה עכשיו הוא מת. אוקיי. טוב, אז כאן אנחנו נסיים את הסרטון להיום. תעשו לנו סאב, לייק, קומנט, ויאללה ביי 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 ביי.